מלך תוסיף, כולם ביחד, דור בדור, ימים על ימי, לך תוסיף, דור בדור, ימים על ימי, מלך תוסיף, דור בדור, שאו שערים ראשיכם, נשאו פתחי עולם, ואבו מלך הכבוד, כדות בלה. איי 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 שאו שערים ראשיכם שאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד כבוד סלע יאי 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 הקהל מתבקש לשבת חבוד כבוד הרב אני באמצע איפה שמת? אני לא רואה בכלל מה זה? יכולת לשים פה? שים פה, שים פה שים פה ערב טוב לכולם בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויה אני מתנצל על האיחור שנכפה עליי בגלל שהייתי בשלושה מקומות קודם ואתם יודעים כל אחד תופס אותך עוד קצת ועוד קצת וגם הגשמים קצת עוזרים לנסוע מהר אז לכן החרנו ואני שוב מתנצל על זה הערב הזה הוא לרפואת ז'אן קלוד צמח בן רינה ולהצלחת אברהם יוסף עוזיאל רחמים אביטן ומשה זאוי הצלחה מרובה לאלוי נשמת הוריי היקרים יחיא זכריה בן עווד ואמירתי רומיה בן סלם מנוחתם עדן אז ברוך השם אני מבין שראיתם כבר הקדמה ארוכה למה שמתרחש בכלל בנושא הבחירות אני רוצה רק לומר לכם שאפשר להעמיד תורה בגדול בהרבה יותר גדול
ממה שנעשה עד עכשיו, ובפרט אם מכוונים באמת לשם שמיים ולא דואגים למשפחתון, אלא דואגים שבאמת האפשרויות, האמצעים והיכולות יגיעו לציבור. אני לא יודע אם אתם מודעים מה אפשר לעשות. אז במצע שלנו הבאנו הרבה דברים, ביניהם זה לחם בשקל, לחם אחיד בשקל, ואנחנו שואפים גם שיהיה לחם בריא בשקל. כי האנשים שאין להם אפשרויות, לצערנו הרב, גם משלמים מחיר יקר, 5.40 מפוקח על לחם אחיד, וזה לחם לא הכי בריא. ודבר שני, הם לא יכולים לקנות גם את הלחם הבריא שעולה הרבה יותר. למה שהמדינה לא תדאג שגם אנשים מעוטי יכולת יוכלו לאכול אוכל בריא, לחם בריא? עכשיו בכניסה ניגש אדם ואומר לי שהוא בעצמו קונה 4,000 לחמים בחודש לאברכים בשני שקלים. נו, אז אם 4,000 לחמים בחודש, שני שקלים, מיליון לחמים כמה? 2 מיליון, 5 מיליון כיכרות לחם כמה? אנחנו עשינו חשבונות, ועל פי החשבונות בקלי קלות אפשר לתת את הלחם בשקל. גם אם המדינה לא תעשה זאת, ואין סיבה שהיא לא תעשה, אז צריך להיות ברור שזה משתלם, כי זה מושך את הקהל לבוא. איך עשה רמי לוי בזמנו? עוף בשקל. הוא הפסיד הרבה יותר כסף על עוף מאשר על לחם. וזה היה משתלם כי זה מושך את הקהל לבוא וקונים יותר. והוא חוסך פרסומת. אז זה טוב ליהודים כולם. אז אין שום סיבה לשלם 5.40 על מה שאפשר לקנות בשקל. דבר שני, כולנו יודעים שיש ביטוח משלים וביטוח מגן וביטוח כסף וביטוח זהב וביטוח פלטיניום וכל מיני ביטוחים. ביום חמישי שישי האחרון התפרסם שכל קופות החולים עושות עלינו קומבינה, 3 מיליארד שקל למרוויחות בשנה. ממה? מהביטוחים ומכפל ביטוחים. וגם לא נותנים את כל מה שמתחייבים. ב-20 שקלים, אם אתם תשלמו כל משפחה, לא משנה כמה ילדים, תוכלו להיות מבוטחים, סל בריאות מלא, ניתוחים, אם חלילה צריך, חינם, השתלות, אם צריך, חלילה, חינם. ב-20 שקלים. איך אני יודע? אני עשיתי בעצמי שופר בריאות, פוליסת ביטוח עם חברת מגדל, 45 שקלים לזוג פלוס 8 ילדים עד גיל 22, שזה מכסה השתלות וסל תרופות מלא בלי ניתוחים, והשתתפות של 25 שקלים בלבד לרופא פרטי שיגיע כל יום אליך, אפילו כל יום 25 שקלים. זאת אומרת, אם עכשיו משעמם לך בבית ואתה רוצה שהדוקטור יבוא ידגדג אותך, 25 שקלים. זה הכל. אז זאת אומרת, כל בן אדם יכול לעשות ביטוח ב-20 שקלים, אבל התברר לי שגם 20 שקלים לא צריך. כי המדינה משקיעה 300 מיליון שקל תוספת לסל התרופות כל שנה. בשביל מספר תרופות חדישות שנכנסות לסל. 1.5 מיליון בתי אב, כפול 20 שקלים לחודש, זה 30 מיליון. כפול 10 חודשים, זה 300 מיליון. אז המדינה במקום כמה תרופות, יכולה לבטח את כל המדינה. למה לא חושבים על זה? כי בזה אין קומבינה. אי אפשר להרוויח 3 מיליארד. כי זה נותנים קוסט, כמה זה עולה עלות, זהו.
מישהו מכם פעם יצא לו להשתמש עם קסם? כמה עולה קסם אחד? אחד. כמה עולה קסם אחד בשביל לחצוץ בשיניים? כמה עולה קסם? כמה? אגורה. לא. עוד 17% מעם. אפילו על קסם אתם משלמים 17% מעם. על ניילון אתם משלמים... מה זה? איפה שאתה לא נוגע לוקחים לך מיסים. אתה נוסע ברכב, 3.5 שקלים, מס בלו המדינה לוקחת. למה? אתה רוצה לנסוע? תשלם לי. כנופיות לא לקחו כזה פרוטקשן. איזה מין דבר זה? כל דבר שאתה נוגע, יש לך מס. המדינה לא נותנת לחיות. אמרתי שצריך להגביר את המהירות בדרכים ל-140 קמ"ש, למי שיש לו רכב טוב, הכבישים תקינים. ובפרט, שלא לגרום לתאונות על ידי בלימת פתע כשרואים את המצלמה. כמה נהרגים בגין תאונות דרכים, בגין מהירות? 0.5%. וחצי אחוז זה גם לא 0.5% מלא, כי חלק זה מהירות פלוס שחרות, מהירות פלוס צמיגים לא תקינים, מהירות בגין כבישים לא תקינים, ועוד חוסר תשומת לב, עייפות, כל מיני סיבות. זה לא נטו מהירות. שמעו את ההצעה שלי, שר התחבורה ישראל כץ, ישר עלה את המהירות ל-130. למה שאני אכתוב את הפירות אם הוא יכול? כרגע הוא שר התחבורה, אז הוא העלה את זה. אני אומר שצריך להוריד את המע"מ על מוצרי יסוד, אף אחד לא דיבר על זה ולא חלם על זה. מה קרה? פתאום דרעי, למה תדבר? הולך לטלוויזיה ואומר, אני רוצה להוריד את המע"מ על מוצרי יסוד. עד שאני אגיע לכנסת, כבר כל המצע שלי עשו אותו. נפלא. אבל יש לי עוד הרבה מה לתקן. אני אסביר לכם דבר אחד שאתם לא יודעים. זה מדינה של קומבינה. פה במדינה שולטים 17 משפחות עד 20 משפחות. והם קובעים מה יהיה פה. שמעתם את המושג הון ושלטון? אומרים שעכשיו רוצים לעשות קיצוץ רוחבי של 15 מיליארד שקל. מאיפה יביאו את הכסף? כולם שואלים, מאיפה יביאו את הכסף? צריך לקצץ. לא צריך לקצץ, זה שקר גמור. יש מלן תלפים, מיליארדים. יש חובות כלואים. שמעתם פעם את המושג חובות כלואים? קלעו את החובות בכלא. חובות כלואים. מי חייב? הטייקונים. כמה הם חייבים? 100 מיליארד. ממה הם חייבים כל כך? מס הכנסה. הם עשו הכנסה, בעל הכנסה הם צריכים לשלם מס. הם לא רוצים לשלם מס. הם אומרים בפירוש, אנחנו לא משלמים מס. אם תבקשו ממני 15-20 מיליארד שאני אשלם מס, אני עוזב את הארץ, סוגר את המפעלים, מפטר את העובדים באלפים, משאיר לכם אותם, תנו להם דמי אבטלה, ואני הולך להולנד, שם אני אשלם מיסים פחות, מי צריך אתכם בכלל? אז המדינה לא נוגעת בהם. אבל, אם אתם תהיו חייבים 1,000 שקל, כפל כנס, הוצלאפ, יבואו אליכם הביתה, לא יוותרו לכם לעולם. שמעתם על המושג תספורת? תשובה חייב הרבה כסף, הפסיד כאילו. בא למדינה אומר, תעשו לי תספורת. מה זה תספורת? תוותרו לי על 1,300,000,000. מבטרים לו. דגנר בא, מיליארד. מבטרים לו. מי משלם אתם? תנסו להיכנס לבנק, יש לכם אוברדרפט 4,000 שקל. תנסו, תיכנסו, תגידו למנהל,
אני מבקש לעשות לי תספורת. הוא יגיד לך, הספר נמצא ממול, לך אליו. לא, לא, אני מתקבל תספורת של תשובה. הוא יתעלף מצחוק. כשיהיה לך חובות במיליארדים, אני אעשה לך תספורת. בשקלים חייבים לשלם. מיליארדים לא משלמים. שמעתם פשע כזה? וזה עובר לסדר היום בלי שום בעיה. הנה, חברת חשמל, איבדו בגלל טעות של פקיד מיליארד וחצי שקל. נעלם. שמעתם פעם דבר כזה? אם אני מלא את כל המקום הזה בשטרות של 200, אני צריך מלא כמה אולמות כאלה בשביל שיהיה מיליארד וחצי. נאבד! נעלם! לא יודעים איפה זה. מי ישלם? אנחנו כבר מודיעים שאחרי הבחירות יעלה החשמל ב5%. 5% כפול משפחות מיליון וחצי, חביבי תוספת, בואו תעשו חשבון כמה ירוויחו על הגב שלנו. למה צריך לחסות הפדיחות? כמה אנשים הציבור פה הלכו לאוניברסיטה ללמוד? 1, 2, 3. יפה, 4. יפה. כמה עלה לכם להיכנס ללמוד שנה ראשונה? כמה? 13,000 שקל? ואתה כמה? יותר כמה אתה? כמה? 16, מי עוד? 30. מי זה 30? למה, מה למדת? זהב למדת? 30 שנה ראשונה. והיית צריך לעבור מבחנים. חוץ מהפסיכומטרי. אז אנחנו מבטלים את הפסיכומטרי, ושנה ראשונה חינם, ובלי מבחנים. לתת שוויון הזדמנויות לכל הציבור. למה אחרים לא הלכו? לא יעמדו במבחנים. וגם אין כסף. תן צ'אנס לכל אחד שיתאמץ, לא יעלה לו, ישתדל, אם עבר את השנה והצליח במבחנים אחרי, ימשיך. אם לא, הביתה. המדינה תרוויח הרבה יותר, יהיה לה מדענים, יהיה מהנדסים, יהיו חכמים, יהיה הייטק, יהיה תעשייה, יהיה דברים טובים, היא תביא את זה בכפל כפליים. למה מדינות נאורות? למה מדינות נאורות יכולות לעשות את כל השנים בחינם? משום שמבינות שזה מכניס למדינה בסופו של דבר יותר ממה שהשקיעה. אבל פה במדינה לא רוצים שכולם יהיו חכמים. אמנם בהגדה אנחנו אומרים כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. אבל המדינה רוצה שיהיו הרבה אהבלים. זה טוב שיש אהבלים. למה? אין להם הרבה דרישות. הם מסתפקים במועט, לחם אחיד, ב-5.40. משלמים ביטוח משלים, 100, 120, 160. חיים ככה בשביל לגמור את החודש, מבסוטים שעברו את החודש, ונגמר הסיפור, לא מבקשים יותר. אבל אם כולם ילמדו ויהיו חכמים, כולם ירצו להיות בממשלה. מי צריך את זה? מי יצביע בסוף? צריכים הרבה אהבלים. אז אנחנו לא רוצים שיהיו אהבלים, אנחנו רוצים שנהיה עם החכם והנבון, ושל כולם תהיה הזדמנות ללמוד. אנחנו רוצים גם שיקצרו את השירות הצבאי לשנתיים וחצי, וחצי שנה האחרונה זה יהיה רשות. מי שרצה להמשיך בשירות יקבל משכורת יסוד פלוס 25% עד שהוא יתארגן וימצא עבודה בחוץ, שלא יצא ואחר כך לא יהיה לו כלום. אם הוא רוצה במסלול הצבאי חצי שנה האחרונה להישאר, יקבל תשלום. לא רוצה, יצא אחרי שנתיים וחצי. יש מספיק חיילים, יש מחזורים שמשתחררים, ולכן יש לעזור ולהקל. גם שאדם יספיק לעשות הרבה בחייו,
וגם שהמשפחה תרוויח את הדאגה, חצי שנה פחות דאגה, יותר בריא להורים גם כן. ובפרט מי שיש לו כמה ילדים, וזה אחד אחרי השני, ויש כאלה שהם בשירות אחד, ביחד, ויש כאלה אפילו שלושה ילדים, בתוך מהלך של שירות אחד, תוך שלוש שנים. מכל מקום, אנחנו רוצים לעשות הרבה שינויים, ופוחדים מאיתנו מאוד מאוד. לכן לא סוקרים אותנו בסקרים. אבל יש פה מישהו שיודע כמה פרטים שאני אתן לו לדבר תכף, ויש לו גם איזה טענה באיזה עניין, ואני בעצמי עושה סקר נוסף רביעי, שאת התוצאות אני אקבל מחרתיים. עד היום סקרו 800, ואנחנו צריכים להשלים עוד יום אחד עוד 200, ואנחנו בעזרת השם יתברך נקבל את התשובה מחרתיים בערב ונפרסם אותה. אבל מעלימים אותנו מהסקרים כמו את הגמלאים, לא סוקרים אותנו בכלל. ולמה? כי מפחדים, אם נגיע לבפנים יודעים שאנחנו נביא את מה שהבטחנו, ולמדינה לא כל כך נעים להראות שאפשר היה לעשות את זה כל כך בקלות ולא עשו את זה עד עכשיו. אז זה בעיה. דוגמה, יש פה יהודים מכל מיני ארצות, יש מצפון אפריקה, נכון? מי נמצא מצפון אפריקה פה? מרוקאים, אלג'יראים, טריפוליטאים, יש פה? תרימו את היד, יופי. למה לא הגדירו אתכם ניצולי שואה? הייתם יכולים לקבל שילומים מגרמניה בדיוק כמו האשכנזים. הגרמנים היו אצלכם גם כן. אנחנו תובעים שאתם תוגדרו ניצולי שואה ותקבלו גם כן שילומים מגרמניה. מי נמצא פה מתימן ומצפון אפריקה? להרים את היד. יפה. אבותיכם או אתם שבאתם משם, השארתם את הרכוש, את הבתים ואת הרכוש, והלכתם. המדינה טבעה את הרכוש בחזרה או את השווי? לא טבעה, למה לא? למה הפליטים של הפלסטינים שלא היו פה בכלל, טובעים שיבה, טובעים קרקעות, טובעים בתים, טובעים אדמות, ואנחנו לא יכולים לטבוע את מה שמגיע לנו, היינו שמה מאות שנים? כי מי אכפת לו בכלל מהספרדים? אפילו המפלגות הספרדיות לא דאגו לזה. א' ב', יש לזה תקדימים בכל העולם. לא עושים מספיק ואפשר לעשות הרבה יותר. דלק צריך להוריד ויש מקום להוריד. כבישים צריך לתקן ואפשר לתקן. הרבה דברים אפשר לעשות. חיסכון, אתם יודעים מה אפשר לעשות בחיסכון? במדינה כל משרד מתוקצב והוא מקבל עשרות או מאות מיליונים. אם הוא גומר את התקציב, שנה הבאה הוא מקבל מחדש. אם הוא לא גומר, הוא מחזיר את הכסף לאוצר. מי מחזיר? אף אחד. מה עושים? מבזבזים. הנה כל אלה שלא נבחרו עכשיו בליכוד, טסו לחוץ לארץ לגמור את התקציב עד שהם גומרים את הממשלה. ביי, אין אף אחד, טסו עם הכסף. אז מה עושים? בשביל לגמור את התקציב מחליפים את הריהוט מחדש, מחליפים את המחשבים, מחליפים את הכל, העיקר לבזבז. יש לי הצעה פשוטה. במקום לעשות כך, כל משרד שיחסוך מיליונים, כמה שהוא יחסוך באחוזים, ככה יעלו את השכר לחוסכים. אז אם אנשי המשרד הם 40 במספר, והם חסכו מיליונים, יעלו להם את המשכורת ב-1,000, 2,000, 3,000 שקל לחודש. משתלם להם, משתלם למשרד, ואני ואתם לא נכסה את ההוצאות. שווה או לא שווה? למה לא עושים? כי יש קומבינה. אם כבר שפכו את הכסף, בוא נפזר. יהודים יקרים, אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. בצבא אוכלים 540 אלף
ארוחות ביום. מה אמרתי? 540 אלף, שמעתם? אם 60% אוכלים את כל הארוחות, הנה מתו ומנעים. 40% לא אוכלים, וזה נזרק לפח. אתם יודעים מה זה 40%? אני מפרנס את כל העניים במדינה. אבל לא רוצים להעביר את האוכל בחזרה, כי אומרים יקלקול קיבה. אז אני מוכן לפתוח עמותה, שעבירו לי את האוכל, אני אעשה ביטוח שכל מי שיקלקל את הקיבה יקבל כסף מהביטוח, ואני אחלק לכולם. מה זה יותר גרוע מאשר לחפש בפחים? בפחים זה יותר בריא. מה שעולה לטפל באחד שאכל מפחים אחר כך עולה בהרבה יותר מכמה מאות משפחות. אז למה לא לתת להם לאכול? באולם חתונות מגיעים אנשים אחר כך לאכול מה שנשאר על השולחנות. אנשים מחפשים בפחים, בשווקים, אחרי שמשליחים את כל הפירות, כל הירקות. למה לא לתת להם? למה זורקים טונות של טונות אבוקדו ופירות והכל זורקים כשיש עודפים? שלא ירד המחיר בשוק והם ירוויחו פחות, אז זורקים. אל תזרקו, נפתח עוד עמותה, תתנו את זה לשם ויחלקו את זה למסכנים שאין להם כלום, אז זה לא יוריד את המחירים. לא חבל לזרוק? למי אכפת בכלל? את הכסף לקחו מכם בקלות, 17% פה, 25% פה, 35% שם, וכן הלאה, לוקחים, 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 בכל דבר לוקחים מכם, אתם מממנים את המדינה ואתם לא נהנים ממנה כלום, כי זה הכל קומבינה. אני יודע לעשות את הכל במחירי אפס. ככה אני הצלחתי. לא היה לי כסף, המדינה לא עזרה, לא ביקשתי ממנה, לא קיבלתי ממועצות, מאף אחד. איך הצלחתי לחלק מאות מיליונים? 24 מיליון טייפים, וידאו, דיסקים, אינטרנט, מה לא? סופי שבוע, חינם. איך זה? פשוט מאוד. אתה לומד כמה עלויות המחיר המינימלי, אתה עושה בכמויות, ואתה מקבל מחירי רצפה. זה אם אני עושה עם אלפים ועם עשרות אלפים, ואם אני עושה עם מאות אלפים ועם מיליונים, עם עם שלם, אני אקבל מחירי אפס. אבל המדינה אין לה עניין להשקיע בעם. היא משפקיעה בטייקונים. היא נותנת להם להתעשר. הם שולטים בכל המדינה, בבנקים, בתשקורת, בכל. אתם לא יודעים, אבל הם מניעים לכם את החיים והם קובעים מה יהיה. הם קובעים מתי משתלם להיכנס למלחמה, מתי לא כדאי להמשיך את המלחמה, מתי כדאי להפסיק, מתי לא. הם שמחליטים את מי לסמן ולרדת עליו ולמחוק אותו, או מי הם רוצים לעלות אותו. שכחתם את שרון שהיה אתרוג? אתרוג, פתאום נהיה אתרוגים באמצע השנה. אתרוג. שומרים עליו כמו אתרוג, למה? כי הוא משרת את האינטרס של בעלי ההון. פה רוצים שקט, שיהיה שקט תעשייתי, לא יהיה תזוזות, הכלכלה תלך על מי מנוחות, אפילו שהסיכונים מבחוץ התעצמו, ואפילו שעומדת להיות שואה, ועומדים לראות עלינו אטום והכל, כל זמן שאפשר, ברגע שיהיה התחלת מלחמה, הטייקונים לוקחים מטוס פרטי, והם נמצאים בסוויצלנד, ואנחנו נשאר פה. הם יחזרו אחרי המלחמה, המחירים ירדו כמובן בגלל המלחמה, ואז הם יקלו נכסים בזול, וככה זה יעבוד. והתפרן לא יכול לזוז, אפילו מקלט אין לו, כי לא דואגים לעם. הסלוגן שלנו: מחזירים השלטון לעם. אתם העם, אתם מכתירים, אתם ממליכים, ואתם יכולים להוריד. אתם קובעים. אתם חושבים זה כל אחד, זה לא כל אחד.
כל אחד מפה יכול להביא 5,000 איש לבחור. אתם יודעים את זה? יושבים בבית יומיים, מרימים טלפונים למשפחה, לקרובים, אלה שזמנתם לחתונה ולבר מצווה. הלו, הפעם אנחנו מצביעים הכוח להשפיע אותיות פז. הרב אמנון יצחק. למה? מילה אצלו זה מילה. שכנעתם 50 איש? 50 איש, אתם מבקשים מכל אחד מהם רק דבר אחד. אני לא מבקש ממך שתעשה כמוני, תביא 50 איש. תשכנע רק 10 אנשים, שזה שתי משפחות, שיצביעו. ומהם תבקש שכל אחד מהם יביא רק 10. זהו. כמה זה? 50 כפול 10 כפול 10, 5,000. 6 אנשים פה, אם עושים מה שאמרתי, מביאים מנדט. שמעתם? כמה זה לוקח? יומיים אחרי הצהריים, טלפון חינם, מדברים. בר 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 בר. גלו גלת, גלו גלת, גלו גלת, גלו גלת. זהו, מדברים. מה נשמע? מה זה? מה אתם בוחרים הפעם? מה כדאי? תשמעי, שמעתי ככה, ראיתי ככה, הבנתי ככה. אולי כדאי שהפעם נעשה ככה וככה וככה. 5 דקות, 10 דקות, יומיים, הבעל, האישה, הילדים, טלפונים, 50 איש, כפול 10, כפול 10, הבאתם 5,000 איש. אנחנו עושים מהפך במדינה. אם אני הופך להיות לשון מוזניים, אני אביא לכם דברים טובים, חבל לכם על הזמן, אתם לא יכולים אפילו מה לשער. למה? כי מה שאני ארצה אני אקבל. ואז אני אוכל להשפיע טובה. והנה אני רוצה לתת את זכות הדיבור עכשיו ליהודי ששומע מאחורי הקלעים. לי יש נתונים שלי חוץ משלו. אני עשיתי סקר כמו שאמרתי, ועוד יומיים אני צריך לקבל את התוצאות. אבל בואו תשמעו יהודי שיודע ממקור ראשון דברים, תן לו שם בפינה, הוא יאמר לנו מה הוא יודע ואיך הוא יודע. תודה רבה. קודם כל אני אתחיל, אני הייתי הראשון בהקמת ש"ס כשהרב ניסים זאב הקים את התנועה, הייתי בארצות הברית. מה שעשו לאיש הזה עשו לו עוול, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. אני רק רוצה להגיד לרב משהו שבשבת קרה. ניגש אליי רב אחד, ראש ישיבה, ואמר לי, אני לא יודע מה לעשות, יש לו בן שהוא חילוני גמור, והבן שמע את ההרצאות שלך. הוא בא לאבא שלו, והוא חתם על הדף הזה של הרבנים. הוא אומר לאבא שלו, אבא, אם תוריד את החתימה, אני חוזר בתשובה. אבא, תוריד את החתימה, אני חוזר בתשובה. אשריך שנתפסת על דבר מצווה. תודה רבה. עכשיו אני רוצה רגע, להגיד... רגע, ואני מאמין שהוא לא הוריד את החתימה. הוא שאל רב מה לעשות, הוא בדילמה מה לעשות, כאילו לחצו עליו ללחוץ. יותר טוב שהבן יישאר כופר, זה הכי טוב. טוב. כן. אני עכשיו באתי, אני הייתי אחד מהמשקיעים הגדולים של הנושא של הגז והדלק. ומדינת ישראל, מאז קום המדינה, קדחו 400 קידוחים שכל קידוח עולה 5 מיליון דולר. זה 2 מיליארד דולר שמדינת ישראל זרקה לפח. באה מדינת ישראל לכל האנשים שיודעים ועושים מניות, כל חברה מוציאה מניות. ואז באו לבורסה ואנשים שהחליטו לעשות קידוחים התחילו לעשות. ואז כל אדם פרטי עושה את הקידוח בצורה מבוקרת, מדויקת. ואני הלכתי על זה. פתאום התגלה מאגר הגז והדלק הכי גדול בעולם במאה השנים האחרונות פה במדינה. מדינת ישראל לרגע לא חשבה שאם יש מאגרי דלק וגז, היא תיתן רישיונות. הרישיונות הם ניתנו בתנאי של 31% מס חברות ועוד 12.5% תמלוגים. באה מדינת ישראל אומרת, לא, לא יכול להיות. לא תכננו שימצאו כזה מאגרים. אנחנו מבטלים את זה. עושים חוק שישינסקי. בא שלי יחימוביץ' עם יובל שטייזניץ ועשו בלגן בכנסת. אני הייתי בפנים בוועדות. כמה שניסינו לעכב את החוק הזה, לא הצליחו. אמרו, אנחנו ניקח את הכסף הזה לחינוך, המציאו חינוך.
400 מיליארד שקל שהיינו אמורים להרוויח, המדינה גנבה את זה מאיתנו. 400 מיליארד. אמרו זה לחינוך, יובל שטייניץ במודעות, 400 מיליארד שקל לחינוך על החשבון שלנו. ואנחנו הפסדנו את כל הכסף שלנו, ומדינת ישראל חגגה. ואז באתי לכמה מאחרי... כמה היו אנשים מושקעים במדינת? 300 אלף איש. וכמה הם לקחו בסוף ממס על הגז? 90%. זאת אומרת, מ-31 ועוד 12.5 הם עלו ל-90%. כן, נשאר לנו כלום. לקחו גם את מה שהיה לנו, לקחו לנו. שרירותי. שרירותי. ולמה לא הלכתם בבג"ץ? הלכנו, פסלו אותנו. מה פירוש, מה הטעם? אין, זה של המדינה, זה אוצרות מדינה. אבל קור ומפעלי ים המלח וכל המפעלים, זה לא אוצרות מדינה. פתאום יש אוצרות מדינה. אנחנו באנו ועשינו את הכל באופן פרטי, פתאום החליטו שזה אוצרות מדינה, אנחנו ניקח לכם את הכל. זה כמו שבן אדם עכשיו קנה עסק, ובא לעסק, הוא רואה שהעסק לא הולך, בא בן אדם הזה. תן לו רגע. למה אתה לא מצלם אותו? אני שילמתי. קח את המיקרופון. יקר. תן לו את המיקרופון רגע. תן רגע, אני רוצה לשמוע. תסביר מה קרה. כן. אני הייתי מושקע לפני 12 שנה, 13 שנה, בגזים. והיו לי הרבה חברים. אני לא יכלתי לעמוד בזה. לקחנו הליקופטר, איפה שאדון תשובה היום נותן גז למדינה, ראינו את הגז, ראינו. המדינה אמרה, אין גז, אין, תסתמו את הבאר הזה, אין גז. כי תשובה, אני אחרי ניתוח קשה, מתרגש, אני עברתי השתלת כליה. השם מרפא אותך. תודה. אדוני, אני רוצה להגיד לך שתשובה גנב, השני גנב. יש הרבה אנשים שאין מה לאכול, ואלה חוגגים מיליארדים. אני מכיר, מישהו רוצה רשימה? אני מכיר באשקלון. מי אין לו בלילה לקנות לחם? אין לו. אין לו, אדוני, אין לו. בן אדם שיש לו, יש לי שלושה משפחות שבעל יש לו סרטן. הוא אומר, פרשי, מרצים אותי לביטוח לאומי, אין לי כוח. אני לקחתי אותו ללשכת עבודה שלושה. אמרתי, תסדרו ליהודי הזה עבודה. פרשי, תעזוב, אל תיכנס לזה, הוא לא רוצה לעבוד. בדקתם, ראיתם? אדם חולה. נסגר אדוני גז, סגרו, אמרו, אין גז, אין. מה פתאום היום לתשובה יש גז פתאום? למה? כמה הפסדנו? אנחנו היינו שישה, חמישה למטה. אבל הוא רצה שאני אחיה. חמישה מכרו, נשארו בלי כלום. אחד קיבל התקף לב, השני, ואני, אמת, איבדתי כליה רק בגלל זה. אבל תודה לאל, לא חסר כלום והכל בסדר. מה שהוא אומר, אמיתי, אמיתי, אין מה לעשות. ותשובה עשו לו תספורת. אני כל יום אומר לחברים שלי, אני לא אוהב כסף, כסף אוהב אותי. ולמה כסף אוהב אותי? כי אני אוהב את האנשים. אני אוהב את העם הזה. עכשיו סיפרתי לחבר, רבותיי, תשמעו את האיש הזה. אני, נשארו לי שבעה ימים לחיות, שבעה ימים. עשיתי, אני, מכירים אותי הרבה באשקלון, מי אני? עשיתי שלוש שנים, רצתי אחרי הרבה, לא זקוק לכסף, ביקשתי עזרה. עד שיום אחד בן היקר שלי פה, בא אמר, אבא, זהו, אתה מחר נכנס לניתוח ואתה מקבל ממני קריאה. אתה מקבל ממני קריאה. הבן היקר שלי סידר הכל. אמר, אבא,
מחר אנחנו נכנסים. אני מאוד מתרגש. נכנסתי לבית חולים, שוכב לידי, אמרתי, יוני, לא נורא שאני מת. אני דאגתי לילדים, דאגתי לכם, לא נורא. אתה לא חוזר, אתה לא מצטער, כואב לי. אתה נותר חלק מגוף שלך. אומר, אבא, על מה אתה מדבר? אני מתחתן עוד מעט, אני רוצה שתעמוד לידי בחתונה שלי. והיום, תודה לאל, הוא בריא, אני בריא, אבל אמרתי ליוני, הבן שלי, יוני, לא הצלת את אבא. הצלת הרבה אנשים אחריי, הרבה אנשים. כי אני הייתי מת כבר. היום אני חדש, אני בן אדם, אני יכול לעזור לאנשים, אני יכול לתרום לאנשים. וזה מה שאני עושה, תודה לאל. אשריך, אשריך ואשרי הבן שלך. תודה רבה לך. פניתי לחברי הכנסת הדתיים ואמרתי להם, רבותיי, תעזרו לנו. ואחד ההשקעות שלי היו בגבעות עולם, במגד 5, ששם מצאו 2 מיליארד חביות נפט, שמדינת ישראל לא צריכה בכלל לקנות נפט מבחוץ, יש פה. מה אמרו בתקשורת? במשך שנה וחצי, יש מים, מים. אתה רואה בוער נפט, אתה רואה להבה, יש מים, יש מים. כל הזמן מים, מרוב שאמרו לאנשים מים, הבינו שיש מים, אבל איך זה יכול להיות? רואים את הבאר. כמה ועדות, כמה ויכוחים, כמה צרות עשו לנו. עד שהצלחנו רק לפני חודש לשחרר את הבגץ, להתחיל את הקידוחים. כי חברת הטבע וקרן הקיימת אכפת להם שני עכברים או שני ג'וקים שהולכים שם באזור, וזה מעכב את הכל. אז פניתי לחברי כנסת, אמרתי, רבותיי, אל תצביעו בעד החוק הזה. מה אומרים לי? לא רוצה לפרוט בשמות. אם לא נצביע, יובל שטיינץ אמר להם בפורש, אתם לא תקבלו תקציב לתלמודי תורה. אז אמרתי, זה מצווה שבאה בעבירה. אתם רוצחים אנשים, וזה לחינוך? זאת אומרת, מחנכים אנשים ברצח של אנשים, גונבים להם את כל הכסף? זה הדרך שלכם? 400 מיליארד שקל. אז היו בארץ עוד 1,000 מיליונרים. אז מה הבעיה? אז היה יותר עבודה, היה יותר דברים טובים שהיינו יכולים לעשות. גנבו לנו את הכסף. אבל מה הם אמרו? דבר אחד. איזה משוגע משקיע מניות שישקיע את זה לילדים? אז מה הם עשו? אמר, לא הצלחנו, אנחנו נגנוב לכם את הכסף, אתם תישארו עניים. אני רוצה שהרב יכניס במצע לבטל את חוק שטייניץ. שישינסקי, סליחה. כי זה 300 אלף איש שפשוט עשקו אותם. לבטל את חוק שישינסקי. זה מה שיש להגיד. תודה רבה קודם כל. רגע. עכשיו, אם מישהו רוצה איזה שאלה, אני מוכן לענות, כי אני בקיא בכל הנושא הזה, כי פשוט זה לא טייקונים, זה לא כסף של טייקונים. הטייקונים אולי שמו, אולי, 5%. רוב הכסף זה מהציבור. 97% זה מהציבור, זה לא מהטייקונים. 300,000 איש. 300,000 איש. ומה שעשינו, וועדות בכנסת, וכמה שרצנו, אף אחד לא התייחס אלינו. פשוט החליטו שזה הולך לחברה, כאילו כולם היה אכפת להם עכשיו לחברה, המצוקה של החברה על חשבוננו. השקו אותנו. זה השוד הכי גדול שהיה בהיסטוריה שבעולם. 400 מדינה. מדינה של קומבינה, כן. כמו שאמרנו. 400 מיליארד שקל גנבו מאיתנו. כן. תגיד לי עכשיו משהו, לגבי הסקר של כוח להשפיע, מה אתה יודע? זה בין 6-7 מנדטים מאנשים שאני מכיר אותם. אתם שומעים? זה רק בחצי הדרך. אנחנו נגיע לשתי ספרות בעזרת השם יתברך, בעזרתכם. מי מהציבור פה יצביע כוח להשפיע שירים את היד? אשריכם ישראל, אשריכם ישראל. תבורכו בכלל הברכות הכתובות בתורה, במשנה, בגמרא ובזוהר הקדוש. שיהיה לכם פרנסה טובה, ישועה, זרע חי וקיים, זיווגים הגונים, עלייה ביראת שמיים, לימוד תורה לשמה, נחת יהודית מהילדים, שלום עם השכנים, סבלנות עם הילדים, בהצלחה בכל ענייניכם, אמן ואמן. כל אחד מביא 50, שמביאים 10 ו10, זה 5,000 יהודים. שאלות למי שיש, בבקשה. כן,
הנה הבחור פה, תן לו. כבוד הרב, רציתי לשאול שאלה. זה לא שאלה, רציתי לשאול לגבי חבר שלי, קוראים לו אהרון מהרט. רציתי לשאול איך אני יכול להשפיע עליו ולחזור בתשובה. החזרתי אותו בתשובה, אבל פשוט הוא ירד ירד מהדת קצת, אז אני רוצה, איך אתה יכול לעזור לי, כאילו, לחזור למוטב, כאילו. קודם כל יש לנו אנציקלופדיה. אתה צריך לתת לו לראות את האנציקלופדיה, שעבור עליה טוב. יש גם הקטע מומחה באתר שופר. יש שם קרוב ל-2,000 שאלות. הוא מאמין, אבל פשוט החברים משפיעים עליו. איך אני יכול להחיק אותו מהחברים? תביא אותו לשישי שבת איתנו. דרך אגב, אנחנו בנהריה נמצאים השבת בבית מלון. חמישי, שישי שבת. או שישי שבת, מי שרוצה יכול להצטרף, תביא אותו לשם, יש לנו שבת שלמה, 4 הרצאות אני נותן, אפשר לדבר עם כל בן אדם שמגיע לשם, לשבת איתו על הבעיות שלו, לדבר איתו, בעזרת השם אני מאמין שנשפיע עליו לטובה. הרב, עוד דבר חשוב, שחשוב לי ממש, יש לי פה חבר יקר שקוראו לו שלמה, שפשוט אח שלו הרבה זמן מחפש, כאילו הלך לשידוכים ולא מצא כבר, ואני רוצה שתברך את אח שלו שיהיה לו זיווג אגון עוד השנה. מה שמו? נחום בן שולמית. נחום בן שולמית, השם יזכה אותו לזיווג אגון מהרה. אמן. כן, תן לילד הנחמד פה. רב, מה הסגולה של ציצית? זה מצווה, זה לא סגולה. מהמצווה הזאת היא מאריכה ימים, היא מזכה את הבן אדם לראות את השכינה ברגע שנפטרים, כל רגע שאתה הולך עם הציצית אתה מקיים מצווה מן התורה, ויש לה שמירה גדולה על האדם. אתה רוצה ציצית? כן, אני ואחד שלוש. יופי, נפלא. שלוש אנשים, וכיפה, וכן. בשמחה. תודה. כך, תן לו. וכך, שלוש כיפות. אתה גם רוצה ציצית? בבקשה. אתה גם רוצה? בבקשה. אתם גם רוצים? בבקשה. יש לך שתיים, תן לו עוד מישהו. אני אתן לכם תכף. זה לא ציצית, זה לא ציצית. כיפות. תכף. מי שחוסם בחוץ עם פיאט מסחרית, שיוציא בבקשה את הרכב. תודה.
רכב מספר 8479163. נשים, השם יברך את כל הקהל הקדוש בכל מילה דמיטב, בריאות והצלחה. אבל אני מבקש מכם, אני מבקש מכם להשתדל מאוד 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 לא לנוח, נשאר שבוע וחצי. אפשר ביומיים להביא 5,000 איש, 50 איש, זה לא בעיה, כל אחד 10-10. תאמינו לי, אנחנו הופכים את המדינה לטובה. אשריך על חיי העולם הבא. מה השם? מרגלית בת רחל.